ברוכים הבאים לפודקאסט הורות בריאה. אני אפרת אשורי, מנחת הורים לילדים ונוער. מטרת הפודקאסט לתת לכם כלים פרקטיים יישומיים להורות בריאה ודרכים להתמודדות עם אתגרי היום במשפחה. היום נדבר על הגדרה מדויקת לזמן. בשיר של יהודה אטלס מבקש הילד מאמא משהו והיא אומרת לו בהזדמנות או בפעם אחרת. והוא אומר, כאשר אני שואל מתי ההזדמנות, אמא אומרת לי שזה נדנוד. אנו כהורים מנהלים את הזמן של ילדינו, לוקחים על כך מנדט ודואגים תמיד לעדכן מתי ללכת לחוג, מתי תהיה ארוחת ערב, מתי הולכים ליום הולדת. הבעיה הגדולה היא שאנחנו מנהלים עבורם את הזמן, ובעצם אנו אמורים ללמדם מהו זמן ואיך כדאי לנהל אותו. סיפור קצר, כשבתי הבכורה שיר התארחה אצל חברה, אמרתי לה, שירוש, תתארגני, עוד מעט הולכים. אנחנו כמבוגרים, זה נשמע לנו פשוט ומובן. ואחרי כמה דקות נוספות של משחק, קראתי לה שוב, ואחרי חצי שעה שוב, ואחרי חצי שעה התחלתי כבר בטון כועס, מה קורה איתך? את לא מקשיבה לי, כמה פעמים אפשר לבקש? ואז הופתעתי מתשובתה. היא אמרה לי, אמא, למה הכוונה עוד מעט? ואז ירד לי האסימון להבין שעוד מעט זה זמן לא מוגדר מבחינתה. או עוד מעט שלי זה לא עוד מעט שלה. ומאז הגעתי למסקנה שיש להסביר באופן מפורש וברור ומוגדר יותר את הזמן. למשל, בעוד 10 דקות אנחנו נכנסים למקלחת. בעוד 10 דקות אנחנו הולכים הביתה. מבטיחה שהילדים יבינו טוב יותר ויפתחו את תפיסת וניהול הזמן העצמאית שלהם. הגדרת הזמן לילדים מקלה ומסייעת להם להתנהל ולהבין אותנו, ואת ההקשר להתארגנות, שינה ובוקר. מוזמנים לכתוב לי איזה נושאים מעניינים אתכם ואשתדל להתייחס אליהם. תודה על ההקשבה, מוזמנים לעקוב אחריי ביוטיוב ובפייסבוק. חפשו את הדף שלי, אפרת אשורי, מנחת הורים.